כמה סמלי שפרימיירה של סרט קיץ למתבגרים מיוזעים נערכת במקום הכי לח ומזיע שאפשר, בין מגדלי עזריאלי בחוץ, בשיא מזג האוויר הגועלי של תל אביב. אין מזגן בפרימייר, אמרו, בוא להגג של עזריאלי בחוץ. אוי, ואתה יודע, גם נפלו עליי שאני סובל מחום, אחי. אני סובל מחום ברמות קשות. באמת חשבתי שזה יהיה ממוזג. ארוך, עם ז'קט, כאילו. אבל לא נורא, כל כך הקפאתי את עצמי במזגן באוטו, שאני בסדר כרגע. איפה התלבשו, און לבש ז'קט ארוך, מה זה? לא, סורי, אני לא יכולה להתמודד עם החום הזה. און רפאלי נראה בדיוק כמו שמצופה מכוכב נוער, בהתאמה עם הגעתו, הניידים נשלפים, וסלפי מחולק לכל דורש. כמה סבלנות יש לך? אמרת כן לכל ילד, לכל תמונה. יש לי זמן עכשיו, אין לי למי להגיד לא. אין לי סיבה להגיד לא. זה נעים גם להיות קצת כוכב, תודה. סבבה לגמרי. דווקא אחות הגדולה שסללה את הדרך לכוכבות במשפחה לא הגיעה להיות כאן איתו. למה? זה אפילו לא ההסבר על לא לגנוב את הפוקוס, היא בצילומים משלה כך נמסר. אז האח דור והאבא רפי כאן, והאימא, שהיא גם הסוכנת הצמודה, אחרי 20 שנה של השקעה וטיפוח, אולי הגיע הזמן לעוד תרנגול שמטיל ביצי זהב. ואתה, אני מבין, מר אדם. מר אדם. אבל גם אדון אדם זה בסדר. און משחק תלמיד תיכון שממציא עם חברים אפליקציה ומתאשר ברגע מין מסודרים גרסת הילדים. ג'סטה, האפליקציה המטאורית שהגיעה תוך שבוע וחצי למיליון וחצי משתמשים, תוכתר היום בטקס רשמי כאפליקציה המבטיחה של השנה. זה מסודרים של הילדים? אתה די מסודר. פו, פו, פו. סיבוב שתייה לכל מי שפה. החתיך של הבית ספר. חברת לדמות של החתיך של הבית ספר? לא, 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 חלילה, אני לא רוצה לדבר על עצמי, תודה. במאי הסרט, קובי מאחת מספר שדווקא היתרונות של און היו מכשול מבחינתו ללהק אותו לתפקיד הראשי. אני לא רציתי לראות את און באודישן בהתחלה כשהציעו לי אותו. למה לא רצית? כי חששתי בדיוק מהשאלות האלה ושיגידו לי גימיק ואח של ובן של ו... ואז הזמנתי אותו למשרד, ועשינו אודישן פנים מול פנים, והוא פשוט היה טוב. הבמאי גם מעז להשוות את הילד לשם המפורש. הוא גרסה משודרגת, לפחות בלוק של דיקפריו. הוא יותר חתיך מדיקפריו. תסתכל לפעם תמונות של דיקפריו הצעיר. הנה דיקפריו נכנס. הנה און רפאלי. And the winner is... ואם כבר ליאו, אז גם און מוצא את עצמו במים בסרט. אמנם לא טיטניק, רק יחטה במרינה של תל אביב, אבל בשיא החורף, כשהסצנה צולמה, גם המים של הים התיכון די קפואים. יואו, זו סצנה סבל, אחי. ספר לי מה היה. קודם כל, זה היה בדצמבר. קור אימים, קפצנו מיחטה, אחי. 10 מטר, 9 מטר, משהו מוגזם. וקור אימים, והכחלתי, אחי. אתה רוצה להסתבך עם ציפי רפאלי? אני רוצה להגיד לך שהיא נתנה לנו את ברכתה. או הסוכנת הצמודה שתגיד, אין, תביאו כפיל, הילד לא קופץ למים עכשיו. מה נעשה? בכוחות עצמי הייתי שם. לאון יש בסרט רומן עם נאיה פדרמן, נכדתו של דיוויד פדרמן, מבעלי מכבי תל אביב בכדורסל, רק בת 16 וחצי, בדיוק בגיל של הקהל. כמה סלפי חילקת פה היום כבר? האמת שלא הספקתי לחלק עוד לכולם, אבל לא ספרתי. אבל בחיים האמיתיים און לא בתמונה, נאיה בסוג של פאוור קאפל משלה, כבר חצי שנה שהיא ועומר חזן מכוכבי ערוץ הילדים הם זוג. הוא שואל מה אתה אומר על הסיפור עם און רפאלי בסרט. תשמע, עם כל הכבוד את חברה שלי המסך, אבל, אני לא שוכח שזו דמות שקוראים לה שחר על המסך, וזאת היא נאיה, ונאיה חברה שלי, זה עובד דבר. הוא ילועק לזה סרט רומנטי ותראו אותו מתנשק עכשיו, ואין בעיה עם זה. כמה קנאה היה במה פתאום, אני ראיתי את זה. הסרט ג'סטה בסוף השבוע על המסכים.